פה מתחיל העצבות של האדם, הדיכאון של האדם, הצער של האדם, הכעס, המרירות. כל הדברים הרעים מתחילים, רבותיי, מהרגע הזה של הסתרת פניך הייתי נבהל. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יכול באמת לא להיות לידינו. מה כתוב? הסתרת פניך, הוא רק מסתיר. אם אבא שלך עשה ככה, הוא לא לידך? קוקו! הוא הלך, הוא פה. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אף פעם הקדוש ברוך הוא לא מסיר את עין השגחתו מהבנים שלו. הנה לא יונו ולא ישן, שאומר ישראל. אומר הזוהר הקדוש, עינה פקיחה, עינה כאי, עינה דנונה. מה זה עין או מה זה זוהר הקדוש? כמו עין של הדג. עין של דג, ראיתם פעם הדג ממצמץ? יש לו לדג, יש לו עפעפיים? אין לו. אומר הזוהר, אפילו יפעופן. אני ככה ששנייה הוא לא ראה אותך, גם זה אין אצל הקדוש ברוך הוא, כל הזמן. מצלמה 24/7. הבן שלי, הבן שלי! מה מי אני בכלל? אתה לא מאמין בעצמך, זה בעיה שלך, אבל השם מאמין בך. יש לאדם בעיה, אתם יודעים, רבי ירוחם אמיר עליו השלום אמר ככה. אחת הצרות הכי גדולות של האדם זה שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, מילה מפחידה. והצרה הגדולה יותר ממנה שהוא לא מאמין בעצמו. שמעתם? לא מאמין בעצמו, יותר גרוע מי שלא מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מי שלא מאמין בעצמו לא יכול להגיע לאף מקום. אם אדם בא ואומר לך עכשיו, אין מצב שאני יכול לחזור בתשובה, אבל זה, אין לו תקנה, הוא גמור. עד שהוא לא יאמין שהוא מסוגל, הוא לא שווה גרוש. תאמין בכוחות שלך. תאמין בעצמך, ותדע, אני יכול. ואני שואל עוד פעם למה, איך אתה יכול להגיד אני יכול? זה לא כוחי ועוצם ידי? מה אתה אומר אני יכול? איך חביב רוחם אומר דבר כזה? מה אתה אומר? וזה מילים של, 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 של אחד שבא להדריך אותי בעבודת השם, אומר לי, תאמין בעצמך? מה זאת אומרת? אל תאמין בעצמך, עדי ומותר, ועצר רב, אביא לך 17 מאמרים של חזן, רבי ירוחם זה, שר בך ירוחם יתו. זה לא, לא יכול להיות. צריך להבין מה הוא אמר, שכאלה גם כן לא מבינים משהו, והם רוצים לדחות את הרב, אז מפעת גדולתו, כשהוא לא ייראה ככופר וחוקר ונגד הרב, דברים פה עמוקים, צריך להבין מה הוא אמר. לא עמוקים כלום, ואת בבל תמוח, הדברים פשוטים, וזה כמו שמונח על השולחן. היי, אז איך זה יכול להיות? איך אני אאמין בעצמי? אתם יודעים מה התשובה? הכי פשוטה בעולם. תאמין בעצמך. אתה יודע מה למה תאמין בעצמך? כי כשאתה מאמין בעצמך, יש לך דבר אחד. במה אני מאמין בעצמי? אני מאמין בעצמי שכל אחד יכול להגיע לבורא. למה? כי באמת אם זה היה הכוח שלי, לא היה לי סיכוי להגיע לעולם, לאן שאני צריך. אבל אני יודע באמונה שלמה שגם מה שהגדול ביותר הגיע, אפילו יעקב אבינו, אלמלא הקדוש ברוך הוא אינו עוזרו, אינו יכול לו. אז אם לא הוא עזר, למה שלי הוא לא יעזור? הוא עזר לו? אז גם לי הוא יעזור. מה ההבדל? מה, הקדוש ברוך הוא חס ושלום מקפח שכר בריאה ובריאה, יש אצל הקדוש ברוך הוא איפה ואיפה חלילה, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אלא מאי? הוא עזר לו, יעזור גם לך.